אחרי זה רושמים. מקליט. אוקיי, היסטוריה. שקט. היסטוריה. עכשיו זה מגליל, אבל לא עושה כלום. אלה עדיין. לא מצליח לישון, עדיפה לי בטוב, קורא איתו. ושאלה כישלון ואני כאן. שמח, שמח, יאללה תמשיך לשיר. שנייה, תחזור להתחלה. הנה אנחנו כאן בבית של יון. אנחנו לא רוצים לחזור לצבא. כן, נכון. ניסי משחק בקאט דה רופ. cut the rope. רק שלא יתמכר לזה בבקשה. אני לא יודע מה להגיד. אז תוציא את המיקרופון מהפנים שלי. אני מנסה להיות זמר טוב, אבל לא הולך לי. ולא שיר עצוב בכלל, זה שיר נורא שמח. ניסי מבלבל אותי בכל המילים. דרך אגב אתה לבוש מאוד יפה היום. זה לא אייפון, אל תשכח. מה שירים אנחנו כאן בסלון שלי. קמתי בבוקר והרגשתי רע. לא. ויצאתי החוצה לפגוש את הרע. לשיר שלי זה מדעתי. וניגבנו המון. בוא נעשה שיר עם מקום כל אז אמר לי ניסי, אנחנו מוסוזי, הפלייס. לשיר הבא קוראים The Place. יש מקום מעבר לאופן שקוראים לו The Place. אין בו משהו מיוחד. לא, שם קוראים דברים. לא, רק עבד והחבר'ה. אבל שם קוראים דברים שלא ידענו כמותם. מכוניות שדות, ילדים מסכן. קצת מידע על הפלייס. הוא הוקם בשנת 2008 על ידי כמה חברים. זה לא היה קשור. לפני שנה בפלייס פגשנו ציפור. היא אמרה לנו, אני פה. אמרנו וואלה, רואים? ואז ניסים הוריד את התחתונים. לא, ניסים הוריד את התחתונים. יש הרבה אנשים שהיו כבר בפלייס, וכולם מספרים שזה the best. יש לנו כבר שיר ללגנסקי, אני לא מאמין.
איזה מזל שאם אנחנו מקליטים את זה. ילד לא זוכר מה קראנו. איזה פדיחות אם יאיר לא הקליט את השיר. לא צריכים את המילים. ואנחנו נפגשים בפלייס. ואנחנו חיים שם. The place.